כתב לך ברכה, אז תכף יקריא לך אותה. אנחנו לא כתבנו הרבה, כתבנו לך ברכה אישית, אז לא נקריא אותה כי זה אישי. אבל אני אברך אותך בעל פה. מה זה התירוץ הזה? אני אברך אותה בעל פה. מה זה התירוץ הזה? בעל פה גם הולך. אלכס היקר, מזל טוב ליום הולדתך 50. תמשיך להיות אבא מדהים. אליי, דברי למצלמות. לא, אבל אני מתכוונת לחתן בר מצווה. אבל מור, תשימי עם הידיים. למה? יש לכם נטייה להפריע כל פעם. כן, בסדר, לא נברך. מההתחלה, אני לוקח את המילים בחזרה. מור עם הידיים, נו, עם הברכה. נו, יאללה. מה אמרתי? לאלכס היקר. לאלכס היקר. רצינו לאחל לך אריכות ימים, בריאות טובה, פרנסה טובה, אושר, וכל מה שתרצה. איפה המשקפיים שלי? אפרופו בריאות. אפרופו בריאות. אני לא כל כך רואה אותך, אז קשה לי. איפה המשקפיים? הצלחה בהמשך הדרך. אני רוצה גם לאחל, שיהיה לך כל מה שאתה רוצה. כבר יש לו. ואנחנו אוהבים אותך מאוד, ומתגעגעים אליך, כי רואים אותך אחת לכמה זמן, אז קבל את אהבתנו. גם אביב רוצה להגיד משהו. לאלכס. העברתם את הפרקים. איפה המשקפיים? אולי בשקית. לאלכס. תמשיך להיות כמו שאתה. אחלה דוד. לא, אומרים מורה טוב. מורה טוב, קוסם טוב. אני מאחל לך בריאות, הנאה, צחוק, יושר, כושר. וכושר. באמת בכושר? רגע, אני רוצה... שתלך למכון כושר. ושתיכנס לחלום של סם, תגיד. שתיכנס לחלום של סם. ממני אביב בוחבו. כל הכבוד. האמת שאני קצת מתרגשת, לא כל יום יצאנו ככה להתכנס כולם ביחד. לא כל יום יצאנו כולם להתכנס ביחד, כל המשפחה עם אורלי ועם הילדים, ולחלוק כבוד לבן אדם המשמעותי בחיים שלי, זה אבא שלי. נתחיל עם הברכה. אני רוצה שתדע, ברור, אתה העוגן שמלווה את חיי. תשמעי בווידאו. בווידאו. אני רוצה שתדע, אהוב, אתה העוגן שמנווט את חיי. תמיד היית ותהיה הדוגמה אישית עבורי, בכל דבר שאעשה. אני מקווה לשמש עבורך מאור לגאווה, כי אתה תולה בתקוות רבות. אני תמיד רוצה להיות עבורך הבת המושלמת, שתדע כי בזכות חינותך והשקעתך, אני כזאת מיוחדת. אתה תמיד עוטף אותי מכל כיוון. אתה לפניי כדי להורות את הדרך, אתה מצדדיי כדי ללוות אותי, אתה מאחוריי כדי לדחוף אותי בעליות, אתה מתחתיי כדי לשמש לי בסיס ויסודות. אז אבא, בערב שמח וחגיגי זה, שבו מאליו השיר מתנגן מהלב, נאמר שאת שירך כבר כתבו. אתה ואימא שמלווה אותך לאורך כל הדרך. לשירה הזאת מתווספים בתים נוספים של ילדיך, שגם הם ברבות הימים יכתבו את שירם אשר יונקת משירך. רגע, יש המשך, חכו. זה מסיים, זהו. אבא, אתה יכול להתרווח בכיסא ולהחזיק את ידה של אמא, להקשיב לניגון שעולה ומתעצם כל הזמן, לעצום את העיניים ולזמזם איזושהי מנגינה שיוצאת מהלב וחודרת ללב ולחייך. תדע שמשפחה זה קיר בטון, תומך ולעולם לא זז מהמקום. לא משנה כמה תרחבת בו ותתנגד לו. אוהבת אותך? בתך הייתי. איזה מרגש. דני מזיל דימה. שימו לב. ברכה של סם, קדים. יאללה, סם. אוקיי. בעלי אהובי. להיות ביחד כל כך הרבה שנים זה לא מובן מאליו, זה אפילו מדהים. לכל אחד הכסף שלו, הרצונות שלו, השיגעונות שלו. מי היה מאמין שביום שנפגשנו כך התגלגלו העניינים. כנראה עשיתי משהו כל כך טוב ששלח לי זוג עיניים שישגיחו מקרוב ויוכיח לי שאפשר לאהוב ואפילו לטעות. אתה מדקדק אותי.
אוזניים שיקשיבו לי בטוב וברע. הוא שלח לי זוג ידיים שיחבקו אותי חזק חזק שעשוב לי נורא. ואחד כזה שידע לשלוט על כל המשחק. ואחרונה ויותר מכל יקרה, הוא שלח לי נשמה גדולה וטהורה. לימדת אותי שבשנה יש 365 ימים. לימדת אותי שבשבוע יש 7 ימים. אבל לא לימדת אותי את השיעור החשוב מכל, ששנייה בלעדיך זה לנצח כביכול. זה מה שקורה שמבקשים מאלוהים עלה ומקבלים פרדס. זה מה שקורה שמבקשים מאלוהים פרח והוא נותן נגינה. אז החלטתי לבקש מלאך וקיבלתי אותך. מפתיע יפה, אני קוראת לך את זה. תמשיך להיות אבא מדהים וחבר אמיתי, אוהבים אותך עד כלום. כל הכבוד. שמעתי הערב מכל אחד ואחת מכם ברכות לרוב. המילה שהדהדה הכי הרבה בחלל הערב הייתה מזל טוב. אנשים נוהגים לפעמים לומר מזל טוב סתם ללא סיבה, בצורה טבעית ושוטפת, ללא מחשבה ארוכה. אני רוצה לספר לכם מה זה מזל טוב בעיניי. הטוב במזל שלי ניתנה לי הזכות להיוולד להורים, אישה יקרה, ואבא שהנוכחות שלו לא קיימת כבר כל כך הרבה שנים. ההורים שעמדו במבחן לא קל, ובזכות האמונה והרצון העז, למרות שהסביבה ויתרה. הטוב במזל שלי זה שהגורל זימן לי להיוולד למשפחה אוהבת וחמה, להיות בן ואח ולעיתים להוות דוגמה. הטוב שבמזל שלי זה לשרת בחיל הים במערכות מעניינות ומאתגרות ולחוות תקופה משמעותית ומדהימה. הטוב שבמזל שלי זה ללמוד מתלמידיי יותר ממלמדיי ולדבוק במטרה ולהגיע לשגשוג ולהגשמה. הטוב שבמזל שלי זה להינשא לבחירת ליבי ולהקים משפחה ולהיות אב ל4 מופלאים אשר נותנים לי נחת ומקור לגאווה. הטוב שבמזל שלי זה לעבוד בתחום שדורש להיות יצירתי בכל רגע נתון, והסיפוק עולה על כל דבר. ממש קשה לי להאמין שכבר עברו 50 שנה, כי כשאני מביט במראה אני עדיין רואה את אותו גבר שאיתו אשתי התחתנה. נמרץ, פעיל, אנרגטי, עדין, חתיך, ודאי שרמנטי. אומרים שיין מתיישן, הולך ומשתבח עם הגיל כל שנה ושנה. אז זה אומר שלהגיע לשיאי אני צריך לפחות עוד 50 שנה.